ההייטק היום הוא במצב כפוא, כי כמות המהנדסים שמכשירה מערכת החינוך, בעיקר אוניברסיטאות, כבר 20 שנה ללא שינוי, 3,300. וההייטק ניזון ומתפתח רק על ידי יותר מהנדסים ומדענים. וברגע שמקפים את הערוץ הזה, אז כל התעשייה למעשה מוקפאת, ואפילו יורדת, כי יש פרישה של העלייה הרוסית. אני חושב שההייטק הוא הקטר של הכלכלה, ואם הוא ימשיך לגדול, אז הוא יכול לעזור לישראל לסלוח את המשבר שעומד בפתח מאירופה ומכל וישפיע על ישראל. אם לא, אז ההייטק ימשיך להיות כפור, וישראל גם תאבד את מעמדה המוביל בתחום ההייטק בעולם. כי יש מדינות אחרות שגודלות וסוגרות את הפער ומשפרות את מצבם ביחס לתחרותי בהייטק ביחס למדינת ישראל. 2013 בינת מתכננת להקים אתר דאטה סנטר בהר חוצבים בירושלים בהיקף של השקעה של עשרות מיליוני דולרים שישמש את הלקוחות שלנו, האנטרפרייז והלארג' אנטרפרייז. אני חושב שזו הפעם הראשונה שמוצע דאטה סנטר שהמטרה היא לספק גם שירותי דאטה סנטר קלאסיים וגם שירותי ענן עבור הלקוחות האלה ולא רק ללקוחות סמול ומדיום. למרות שקשה כרגע לנקוב במספרים, אנחנו מוצאים שיש התעניינות מאוד גדולה בקרב הלקוחות שלנו בנושא הזה. יש ביקוש אמיתי, יש צורך אמיתי, יש מחסור של מקומות שמתאימים לצרכים האלה, ואנחנו מאמינים שנוכל להמציא פתרונות שיעלמו את הדרישות.